היי לכולם וברוכים הבאים לבלוג החדש של משפחת אבא ואלמה הלכו לקנות בורקס ואני וג'חנון ואני לקחתי את אדל לחדר הבלגן, זה הממד שלנו שמתחילת המלחמה נהיה פה תוהו ובוהו גדול. תוהו ובוהו. תוהו ובוהו. שאם סדרה כאן, כל פעם שהיינו בחוץ הייתה אזעקה, וזה נשאר מסודר, מה זה? אז עכשיו אנחנו הולכות לסדר את החדר, אני ואדל, עד שאלמה ואבא יבואו, את מוכנה? בעוד 3, 2, 1, ו... אדל, הדבר הראשון שאת עושה זה לקחת את כל הבובות שיש כאן ולשים אותם בכניסה לחדר. אחרי זה נחליט מה לעשות איתם. כל הבובות, קריות, הדברים של טופי. איזה בלגן. וואי, וואי, וואי. תראו, הבגדים שלי פה. מה אין פה? מה אין פה בחדר הזה? אנחנו הולכים עכשיו לסדר אותו כמו שצריך. אני אתחיל מהארון שלי. אני גם עוזרת לאמא היום. מי יודע מה הולך כאן? מי יודע ומי יודע. בחוץ אומרת לי ים. אולי נלך לבריכה של נוגה? אדל, שימי את הבגד ים אצלך בארון, קדימה. בסדר. כל דבר לסדר. בסדר. איזה בלגן, תקשיבו ממש ממש. וואי. איך אני אסדר את כל הארון? וואי וואי, איזה בלגן. כאילו גם מה שמסודר בארון נראה פתאום לא מסודר. הארון פגז. עכשיו, אני לא רואה שאת מוציאה את המזרון של טופי, אני רואה בובות עדיין על השולחן שלך. כן, כן, כן. תסתכלו, מזרן. מזרן. תסתכלו מה אני עשתה גם המזרן שלה. אמא, קחי בבקשה את הנעליים שלך, לארון. תשאירי בחוץ רגע עד שאני אכניס אותה. בסדר. כי זה במקום אחר. יאה. ראיתי כאן חברים, תקשיבו. תסתכלו. מה זה? שלך. שהיית קלה. זה של הגיל... נו, תראי, נפל. מה זה נפל? זה לא משם. חצאית. מה, קיבלת שם חצאית? אני הבכורה של הבית. את הבכורה של הבית, נכון. אמא, לא. תגידי, בינתיים את עוזרת או מקשקשת? אמא, בינתיים מה שלא צריך אני אשים כאן על הריץ, על העסקי, טוב? טוב. חברים, אם הגעתם לחלק הזה של הסרטון ועוד לא נרשמתם לערוץ שלנו ולא לחצתם על כפתור הפעמון, זה הזמן בדיוק, וכמובן לעשות לייק בסרטון. משפחת טורג'יו אוהבת אתכם, ובואו תהיו חלק מהמשפחה שלנו. אנחנו אוהבים אתכם מלא, ואני ממשיכה בבלוג. חברים, תקשיבו. נכון, ככה את אומרת? חברים, תקשיבו. חברים, עכשיו אנחנו נסדר את החיטה, ומה שלא צריך, אני אשים על השקית. מה שלא צריך, לא צריך. כן, מה שלא צריך, לא צריך. הכי פשוט. הכי פשוט. טוב! התלבשתי לפתאום של מימי, גם אימא רוצה. רק שאימא לא מוצאת. נכון. ולכובע של מיני מי. תסתכלו! מיני מי, מיני מי. שלום, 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 שלום. עד
קודם את השיר הזה? מילי מי, מילי מי, שיבא שיבא זה חוקי. מוטו, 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 מוטו. וואו, איזה צמד מאמן. מה, אלי, גם מילי מי יפה, מילי מי שלי. לדעת. תסתכלו איזה צמד. I don't know. מילי מי, מילי מי, שיבא שיבא זה חוקי. מה זה שוויבו שוויבו? זה היה מיני מי רק בפיג'אמה זה חוקי. אה, נכון. שוויבו שוויבו. מיני מי, מיני מי. רק בפיג'אמה זה חוקי. מיני מי, מיני מי. זה פיג'אמה זה חוקי. רק בפיג'אמה. פיג'אמה או מינג'אמה? רק בפיג'אמה זה חוקי? כן. טוב. מיני מי, מיני מי. שואבו, אמא, מה? איך עושים? מיני מי, מיני מי, רק בפיג'אמה זה חוקי. אה, נכון. מיני מי, מיני מי, זה פיג'אמה זה חוקי. רק בפיג'אמה. מיני מי, מיני מי, רק בפיג'אמה זה חוקי. בדיוק. מיני מי, רק בפיג'אמה זה חוקי. טוב, יש לי פה כזה. יאללה, בוא נפתח את זה ביחד. אבל פתאות לקחתי שלוש, אני אקח אחד. ואז אם יהיה לי טעים, אז אני אקח עוד אחד. יאללה, בוא נטעם. שלוש, ארבע, ו... טעם? מה חורף לך? לא. מה את אומרת? מה, כזה טעים? זה כמו המנטוס. טוב, אלמה חזרה מהסופר, היא קנתה מלא דברים. אלמה, הפלת כבר פופקורן על הרצפה אחרי שעשיתי פה שואב אבק. איפה הוא? אדל עשתה לה פה פינה עם המזרון. שימי לי. אני הולכת לסגור אותה שם בפנים. אני רוצה, אין בית גדול. אז תכף נסדר, חכי, בסדר? אני אסיים לסדר את החדר ונעשה בית. אלמה, איך היה בסופר? מצוין. טוב, אני בינתיים סידרתי ארונות. כאן, סתכלו. כאן נשארתי מקום לבגדים חדשים שיבואו. כל הארון הזה מלא. כאן עוד יש בלגן, אבל אנחנו באמצע הסידור. בסוף, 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 אנחנו נצליח. תקראו מה הולך כאן. בלגן, בלגן. החדר שלנו מוכן. רגע, אני ארחיק את המצלמה, שתוכלו לראות הכל. חדר ארונות שלי חזר להיות חדר ארונות, ולא חדר מלחמה. אני מקווה שלא נצטרך יותר לשנות את הממד. וכך נגמר לו הסרטון שלנו, ושימו לב, אנחנו קיבלנו חבילה חדשה מסוויטוויט, ואנחנו הולכים לעשות סרטון טעימות עוד מעט, אחרי שנסיים לאכול צהריים, והסרטון הזה יעלה מחר. אז אל תשכחו להפעיל את הפעמון, כדי שהסרטון שיצלצל לכם ברגע שהסרטון שלנו עולה. אז אנחנו אוהבים אתכם מאוד, ותודה שצפיתם בסרטון שלנו. ביי!